ראשית, הריסות הפרגולה. אני נכנס, הכל מלוכלך והרוס ויבש. עכשיו אני מסתובב לעבר הבית, מסתכל על המבואה של מבואת הכניסה, ואני ממשיך להתקדם הצצה קצרה לעבר המדרכה שמקיפה את הבית מצד מזרח. והנה הצצה השנייה, חדר העבודה. חדר העבודה עדיין עם יציקת התקרה מלמעלה, ולכן כל העמודי תמך האלה, איזה חלון ענק הולך להיות כאן משמאל. וזאת, אני מסתובב, וזאת דלת הכניסה הישנה של הבית. אני נכנס דרך דלת הכניסה הישנה, לא תהיה פה דלת יותר, זה יהיה מעבר. וזאת המרפסת הפטיו לשעבר עם הספרייה. החלון פה גדל, ותראו מה קרה לתקרה. אין תקרה, אנחנו רואים את האסבסט. ועכשיו נכנסים פנימה, וכבר רואים את שאריות המטבח על הקיר. עכשיו אני נעמד עם הגב לחלון, ורואה את כל מרחב החלל שנפתח. כאן אתם רואים חלון פנורמי שהולך להיות, זה דוד השמש הישן, וגם הפתח שיוצא החוצה מהסלון. הכל ג'יפה. מתקרב, מתקרב אל החלון הפנורמי שאפשר להציץ דרכו החוצה, והנה פינת הסלון. כאן במקום הזה תהיה ספרייה קטנה, וכאן יעמוד התנור. עכשיו אנחנו פונים לעבר חדר האמבטיה, חדר השינה, והחדר שהיה פעם חדר עבודה, והוא יהפוך לחדר אורחים. ועכשיו אנחנו נכנסים, זה היה מין חדר מחסן וחדר שירות, והוא גם יהיה כזה. פה תעמוד מכונת הכביסה והיבשן, וזה חדר האורחים, שהיה פעם חדר העבודה, וזה חדר האורחים, אתם רואים, ולחדר האורחים יש יציאה אחורית. הנה היציאה האחורית שלו. כשיוצאים החוצה, מצד שמאל שלו, רואים כבר את מבנה המחסן. מבנה היצוק הזה שאתם רואים כאן משמאל, הקיר הזה זה המחסן. והעמוד הוא העמוד שמחזיק את הפרגולה. והנה אני מתקרב ומסתובב לתוך המחסן. זה המחסן. טוב, לא רואים פה הרבה, כי זה זווית שקשה לצלם איתה, אבל ככה נראה המחסן קצת מבפנים וקצת מבחוץ. והנה עמוד הפרגולה האחד, והנה עמוד כל הפרגולה עם כל הציוד עליה כרגע, והנה עמוד הפרגולה השני. החלון שאתם רואים מימין זה חלון חדר השינה, שישאר ככה פחות או יותר. עכשיו נראה את החצר שנראית על הפנים. זה המשך המדרכה המקיפה את הבית, והנה החצר, שאחר כך כשתראו אותה כשנסיים, אתם תראו איזה כיף היא תהיה. ואנחנו באים אל החלון הפנורמי מהכיוון האחורי שלו, וגם רואים את הפתח, פתח היציאה מהסלון, ואת החלון הפנורמי שכרגע בונים לו את הקונסטרוקציה. ושוב מבט על העמוד של מחזיק את הפרגולה, סיבוב קטן, חלון, מחסן, עמוד שני, הגינה הרוסה, גדר חיה שעדיין מחזיקה מעמד. שלום ולהתראות.